מעושים כשאין כוח? אני יודע כמה קשה לך. אני צריך הבטחה. את לא מנסה למות? ברוך הבא, הרב. אני נראית לך כמו מישהי שמוכנה להתחתן, אמא. אני דפוקה לגמרי. הוא בחור מצוין ממשפחה חשובה. מה, את רוצה להרוס? לך הייתה פגישה. הוא לא קשור אליי, זה לא שייך. אפשר גם לרצות מה שלא שייך לנו. לעזור לנשים הללו. זה כמו לפתוח את לא אריה ולהכניס את הראש שלך פנימה. אתה שוכח שאני אריה. לא יקום ולא יהיה הרבה של נשים. הוא רק עוזר עם הנשים. אין דבר כזה בתורה שלנו. מפגש עם הרב יכול לשנות חיים. הוא מוציא נפשות. אני שבתי תלפי, קחי אוויר. עושים נהרת לנשים שבאות. את כלום. את מבינה שאת כלום. גבר נשוי, תתביישי לך. תיקח לך. אבא! הרצון הוא החומר הכי חזק בנפש. הוא בא מהאינסוף. יש רק דבר אחד שצריך לעשות. לרצות. אני רוצה אותך.